מהו אקזיסטנציאליזם דתי? אנחנו דיברנו, אפיינו את האקזיסטנציאליזם בכללותו כזרם בפילוסופיה. אני רוצה לחדד את ההקשר של האקזיסטנציאליזם הדתי, כי פה אנחנו נכנסים גם כבר לגופי התורה עצמם של בובר ורוזנצוויג. האקזיסטנציאליזם הדתי הוא ניסיון להתייחס למונחי הקיום האנושיים הבסיסיים בתוך הקטגוריות הדתיות ולפרש באמצעותם את הקטגוריות הדתיות. ניקח דוגמה, אגב, שכבר מתחילה אצל הרמן כהן, שדיברנו עליו כבר. אגב, הרמן כהן השפיע עמוקות גם על בובר וגם על רוזנצוויג. רוזנצוויג למד אצל כהן בתהליך הניסיון שלו להעמיק את הזהות היהודית שלו כהוגה, כאדם. והרמן כהן אמר שמסתכלים על האתיקה של קאנט. בעצם היחס אל האדם כיחס של תכלית לעצמה, בתוך האימפרטיב הקטגורי שדיברנו עליו, הוא בעצם, כל אדם הוא אקזמפלר של איזשהו מהות אנושית. אין את האתה. והאתה הזה, המובן של היות אתה והיות אני, שהוא מעבר לזולת, לפחות לפי כהן, היה קשור בקטגוריות דתיות בסיסיות כמו חמלה, אהבה, האני נבנה מתוך תודעה של חטא שמייצר אינדיבידואציה, תשובה, סליחה, כפרה. כל אלה מקנים מימדים קיומיים שמייצרים אינדיבידואציה, ייחודיות לאחר בתור אתה. ואגב, יש כבר התחלות של מחשבה אקזיסטנציאלית, אם כי במונחים של גם בובר וגם רוזנצוויג, כשמסתכלים על כהן, הם אומרים, כהן מתמקד במובן צר מדי בהקשר האתי, זה לא מתייחס לכלל הווייתו של האדם כמתנשא בעולם, ועם הדגשה מאוד עמוקה על התבונה, כמרכיב דומיננטי. אקזיסטנציאליזם מחפשים את המכלול של ההתנסות האנושית, שהתבונה היא מרכיב מסוים בה, אבל היא לא מגדירה אותו. וגם האל של כהן, תמונת האלוהים של כהן, היא בתוך המחשבה האידיאליסטית. האל הוא אידאה, הוא לא סובייקט שמקיים יחס חי במפגש עם האדם. אבל אנחנו רואים כבר אצל כהן איזה מין התחלה של מעין אקזיסטנציאליזם דתי. ונראה, הנה קטגוריה שמקבלת פירוש אקזיסטנציאלי, אולי מאפיינת בהרבה מובנים את המפנה של המחשבה מהפילוסופיה הימי הביניימית לפילוסופיה המודרנית. ניקח מושג כמו מושג האמונה. מושג האמונה כמובן הוא מרכזי למחשבה דתית לגווניה. והרבה פעמים אנחנו שואלים, במה אנחנו חייבים להאמין, אם בכלל, מה אנחנו יכולים להאמין. יש לנו הרבה מחשבות על תכני האמונה. אנחנו יכולים להגיד, הרבה ממה שלמשל פילוסופים ימי הביניים עוסקים, הרמב"ם, קרסקס, אחרים שעסקנו בהם, הם מנסים לברר את תכני האמונה ביחס לוודאויות רציונליות שיש לנו. לבובר יש מאמר חשוב שאני חושב לוכד את הרגישות של האקזיסטנציאליזם הדתי על אמונה. הוא קורא לזה שתי דרכים באמונה. והוא מבחין בין להאמין ולהאמין ב. צריך באמת להסביר את זה. להאמין אנחנו אומרים, אני מאמין שנגיד יש חיים אנושיים מחוץ לגלקסיה שלנו. אני מאמין כן, אגב, יכול להיות, יש כל כך הרבה גלקסיות, למה שחיים אנושיים יצמחו בכדור הקטן הזה שעליו אנחנו שוכנים.
אני מאמין שיש אלוהים, אני מאמין שהוא נתן תורה בסיני וכו'. להאמין שזה בעצם יחס פרופוזיציונלי אל טענה. יש טענה, יש חיים מחוץ לכדור הארץ, טענה, ויש לי לטענה הזאת יחס של אמונה. וכדי לברר מהו יחס, מה הכוונה באמונה, אז אני יכול להגיד אותה לידיעה למשל. אני אומר, בידיעה, לדוגמה, יש ודאות שמושגת באמצעים, בפרוצדורות של הוכחה. אז אמונה היא אישור של טענה בלי ודאות. בלי אישושה בפרוצדורות רגילות שבהן אנחנו מאששים טענה בחיינו. אני יכול גם, אגב, להטיל ספק בטענה הזאת. זאת אומרת, אמונה היא במרחב של מה שנקרא עמדות פרופוזיציונליות, יחס אל טענה, שאני יכול לדעת אותה, לשלול אותה, להטיל בה ספק, להאמין בה וכו' וכו'. זה האמונה ש. אומר לנו בובר, יש גם להאמין ב. ולהאמין ב זה לא קשור לאישור של מכלול טענות. זה צורת יחס אל אדם או אל המציאות. להאמין ב זה אגב לבטוח. ובהערה לשונית מאוד מעניינת, כי לבובר יש קשב מאוד עמוק ללשון המקראית, לעברית המקראית. הוא אומר לנו, כל השימושים בשפת האמונה המקראית הם אף פעם לא להאמין ש. אנחנו מאמינים ב. להאמין ב. ולהאמין ב, הכוונה היא לבטוח, ומכאן הקשר בעברית, וזה קשר מאוד עמוק בין אומנת או אומן ואמונה, כי האומנת היא מי שאנחנו נותנים בה אמון. והאומן הוא מי שאנחנו בוטחים בו. והאימון הוא גם מה שיוצר את האמון. כך שיש לנו שדה סמנטי שלם סביב האמונה, שהוא אופייני לספרות המקרא, אגב, גם לספרות חז"ל, אדם נושא ונותן באמונה, באופן שאפשר לבטוח בו. ואי אפשר לעשות רדוקציה, וזה דבר מאוד מעניין. אי אפשר לעשות רדוקציה של להאמין בלהאמין ש. כן? היחס לאלוהים במובן הזה, כיחס של להאמין, הוא לא אישור של טענות, אוסף טענות, אני מאמין שהאל הוא אחד וכו' וכו', שאין לו גוף, אוסף של טענות אודות האל, אלא צורת יחס חי של מתן אמון. שזה כבר, אם נרצה, פירוש אקזיסטנציאלי ליחס האמונה. אני יכול להגיד אולי, בהמשך, אם אנחנו רוצים לברר, אגב, זה אומר לנו דבר פילוסופית מאוד מעניין. השאלה מהי אמונה ומהו יחס האמונה היא שאלה לא פחות עמוקה, במובן מסוים גם לא פחות חמקמקה, מהשאלה במה צריך להאמין. והנה אנחנו רואים פה איזשהו מפנה במחשבה קיומית על יחס האמונה הבסיסי ביותר. אתה יכול לומר עוד משהו אולי יותר עמוק, שקשור בקשר בין אמונה ל-trust, לבטוח במישהו, להאמין ב. שהרבה פעמים אמונה היא גם לא אישור ודאי של איזו טענה. היא הנכונות לפעול מתוך חוסר ודאות. אם ניקח הוגה אחר, פילוסוף אחר, שיש לו איזו שייכות לזרמים האלה, וויליאם ג'יימס, ומאמר מאוד חשוב שהוא כותב, The will to believe, הרצון להאמין. שם, אגב, הוא מתאר את חיי המאמין כיכולת של אדם לעשות את קפיצת האמונה, הנה ניקח עוד הוגה אקזיסטנציאלי כמו קירקגורד, לעשות את קפיצת האמונה זה לא אישור של טענות כטענות ודאיות אודות העולם, אלא זה הנכונות לפעול, פעולה בלתי הפיכה, מתוך אי ודאות. כמו שאברהם אבי המאמינים, במה הוא מאמין?
בזה שהאל אומר לו, לך לך לארצך ומולדתך, מארצך ומולדתך ומבית אביך. הוא נענה לקול הזה, והוא הולך לארץ הזאת בלי שום ודאות מכוח האמונה. ויש לו, הבטיחו לו זרע והבטיחו לו, כן, כעפר הארץ. ועדיין הוא איש זקן עם אישה זקנה, ועדיין אין להם אפילו ילד אחד. ומכוח האמונה הוא ממשיך לנוע, ללכת אל השליחות שלו. אז זאת דוגמה לאופן שבו יש לנו פירוש קיומי למושגי הדת היסודיים ביותר כמו אמונה, שבהם הם פונים אל הניסיון האנושי הבסיסי. בואו ניקח לדוגמה, עכשיו אנחנו ניכנס לרזולוציות יותר עדינות, גם אצל בובר, גם אצל רוזנצוויג. ניקח למשל מושג כמו בריאה. אתה יכול לטעון שבריאה, שזה מושג תיאולוגי מרכזי שעסקנו בתיאולוגיה של ימי הביניים, יכול להגיד, חלק מהתיאולוגיה של ימי הביניים היא האמונה איזה תכנים של אמונה אפשר לחלץ, ובאיזה מהם עומדים במבחן הביקורת וכו'. אומר, הבריאה היא מושג מאוד חשוב, ובפירוש הקיומי של היות נברא, זה התייחסות אל העולם, זה לא רק אישור של טענה, זה התייחסות אל העולם כאל מתנה, התייחסות אל העולם כאל משהו שמתחדש. כן? כשאומר כשרוזנצוויג בספר הגדול שלו, כוכב הגאולה, מדבר על מושג הבריאה שלו, הוא מדבר על המחדש בטובו בכל יום תמיד. כן? תחושת ההתחדשות וההפתעה שבה מתחוללים דברים שהם לא נגזרים מהעבר, שהם לא נגזרים באופן מחויב ממה שהיה. זאת הבריאה. וההתגלות היא פריצה של איזה קול שלא בא מתוכך, והוא משנה ומכוון את חייך. והגאולה היא היד שמושטת לך, הנה התנסות אנושית, בסיסית מאוד. היד שמושטת לך בתוך המצוקה, בשעה שאתה בדכדוך עצום, מושטת לך איזושהי יד. כך מושגי היסוד הבסיסיים של הדת, בריאה, התגלות, גאולה, אם יש להם איזושהי אחיזת עומק בחיינו, הם קשורים ומתפרשים בתנאי הקיום של ההתנסות האנושית הבסיסית. אנחנו מגיעים לבובר כהוגה, ואפשר לדבר על שני יסודות מרכזיים במחשבה שלו, וזה ההומניזם העברי והפילוסופיה הדיאלוגית. שני אלה הם באמת תרומות מרכזיות של בובר כפילוסוף, כהוגה יהודי, והומניזם עברי קשור ליחס של בובר ללאומיות העברית המתחדשת. מאוד מעניין, בובר חשב במונחים של לאומיות יהודית, הייתה לו תפיסה רומנטית, אורגנית של הלאום. הוא ראה בלאום יחידת חיים אורגנית, שבה תרבות ייחודית של כל עם ועם נובעת בצורה אינטגרלית ואינטימית מאוד לקשרי הדם הבסיסיים ביותר של האומה. ולאדם פה כמעט בלשון שמזכירה לנו את יהודה הלוי, לכל אומה גם יש, כמו האומה העברית, היהודית, יש לה את המקום הטבעי שלה, את הארץ שלה, שבתוכה היא מתפתחת ומתגבשת בחיי שגשוג ויצירה, בצורה אורגנית. ויש איזו שלילה, בובר פה מאוד מתנגד להרמן כהן, שלילה של הגולה, הוא לא רואה בגולה ייעוד, הוא רואה בגולה קיום, כמעט במונחים של ברדיצ'בסקי, קיום פגום של עם, טפיל, שלא חי חיים מלאים, ובשל כך בין היתר הוא נזקק לדת ממוסדת, שבובר דוחה אותה, להלכה, כדי לשמר את קיומו בתנאים לא אורגניים, חצויים, טפיליים. והוא מדבר על שיבה,
הוא מדבר על שיבה, אגב, שיבה רוחנית, במובן הזה הוא קרוב לאחד העם. הוא רואה בשיבה הלאומית התחדשות רוחנית, אם כי זה לא רק מרכז רוחני שיקום לנו בארץ ישראל, כמו שאחד העם רוצה, אלא זה שיבה של מלאות חיים יהודיים במקום הטבעי היהודי שהוא ארץ ישראל, שבתוכו תתפתח יצירה ספונטנית שחוזרת אל השורשים הקמאיים של האומה. והיצירה הספונטנית הזאת היא לא זקוקה להלכה, ההפך, המוסד הדתי חונק אותה, מדכא אותה. היא זקוקה לקשב יצירתי מתמיד עם מקורות ההשראה הראשוניים שלה, בשביל בובר זה המקרא. ובובר במובן הזה ציוני, אם כי ציוני לאומי, יש תפיסת לאומיות מאוד עמוקות, אבל רואה בהתחדשות הלאומית היהודית, במצב הזה, כמה סכנות מובהקות, שבהם, אם נרצה, ההומניזם העברי מתמודד. וכאן אנחנו נכנסים גם להשקפות של בובר כהוגה של הלאומיות היהודית המודרנית, וכאדם שגם שהיה לו משקל וכניסה לשיחה הפוליטית המאוד מסוימת של ראשית הציונות וגם אחריה. בובר מתאר אל מול ההומניזם העברי הזה שהוא מנסה לשקם, מנסה להחיות, הוא רואה לו שני אויבים. האחד זה עמדה קוסמופוליטית, שאומרת שבעצם עם המרקסיזם ואחרים, שאומר ליהודים, תראו, הפתרון של היהודים, ובאמת יהודים מצטרפים בצורה מסיבית, עם השפעה מאוד גדולה, לתנועות קוסמופוליטיות אוניברסליות כמו המרקסיזם, שבהם יש איזה מין קפיצה של האדם היחיד אל איזו הוויה אוניברסלית מופשטת, איזה צדק אוניברסלי מופשט, שמבחינת יהודים גם יפתור את המצוקה היהודית שהיא נגזרת של לאומיות ופרטיקולריזם וכו' וכו' באירופה. בובר מאוד מתנגד למהלכים כאלה ואומר, בעצם יחסים מוסריים אותנטיים פועלים במעגלים קונצנטריים, מעגלים הולכים ומתרחבים מהיחס של האדם אל המשפחה, אל הקהילה, אל העם, שממנו הוא גם, בתוך הגודש הזה, הוא גם מרחיב אל האחרים, אל הלאומיים האחרים שמחוץ לעמו. קפיצה אל היסוד האוניברסלי המופשט, בלא עיגון לאומי פרטיקולרי, בשבילו הוא מפתח לעמוסריות שתתפתח לברוטליות. יכול להיות שהוא ראה פה משהו מאוד עמוק באופן שבו המרקסיזם הולך ומתפתח במאה ה-20. האויב השני של ההומניזם העברי הוא הלאומנות, וזה דבר מאוד חשוב מבחינת המחשבה של בובר, להבחין בין לאומיות ולאומנות. זה גם חשוב בפוליטיקה הישראלית העכשווית. הדברים האלה מהדהדים לתוך הווייתנו. אומר בובר, הסכנה הגדולה של לאומיות היא הפיכה ללאומנות, ומה שמאפיין את הרגע הזה שבה לאומיות נהפכת לאומנות, היא השלילה של האחר. זאת אומרת, הבלעדיות. לאומיות מתאפיינת בשני דברים. אחד זה שהיא מאשרת את זכותו של האחר לאותה הגדרה עצמית שבה כל לאום ולאום שואף אליו. והיא רואה בתנאי התפתחותו של כל יחיד בתוך עמו אפשרות לשגשוג פנימי של היחיד הזה. ולכן היא מאשרת את הקיום, והיא לא רואה בזהות הלאומית איזה מין רצון עצמי נרקיסיסטי לאישור של העצמי על ידי שלילת האחר. לכן, ופה עמדה רדיקלית מאוד של בובר בתוך תולדות הציונות המדינית, בובר מתנגד לציונות המדינית ההרצליאנית. הוא רוצה שיבה לאומית, אבל הוא לא רוצה מדינה. משום שהוא חושב שמדינה היא שימוש בכוח, היא בעצם האמצעי של הלאום להשיג מונופול על
שימוש באמצעי אלימות, והיא מאפיינת על הלאומנות. וכשבובר מגיע, כן, הוא מגיע לארץ ב-1938, הוא בן 60, בובר זכה לאריכות ימים, כבר פילוסוף בפני עצמו גם שהמשיך ליצור. הוא נוקט עמדה בתוך השיחה הציונית של דו-לאומיות. הוא אומר, מה שאנחנו צריכים, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. המימוש של הזכות להגדרה עצמית לאומית של העם היהודי תלויה בעובדה שבאמצעותה גם תשגשג ותתרומם. היא לא צריכה לבוא על חשבון הזכויות הלאומיות של העם הפלסטיני, והוא רוצה שבעצם יהיה פה איזו משותפות דו-לאומית של שגשוג של שתי קבוצות לאומיות בחבל ארץ אחת, בלא שתתכונן מדינה יהודית, למרות שתהיה פה לאומיות יהודית. כמובן, השאלה אם האפשרות הזאת היא אוטופית או ריאלית, בהינתן המאבק הלאומי שמתחולל, האם היהודים היו שורדים פה בכלל בלי פנייה לשימוש בכוח? זאת שאלה, אתה יכול להגיד שהתמונה של בובר היא אוטופית לגמרי, אבל עדיין, מה שמעניין בה זה החתירה להומניזם לאומי ולהבחנה מאוד עמוקה בין לאומיות ללאומנות. המרכיב השני שבובר מגיע אליו באיזשהו מובן מתוך ההומניזם העברי הזה, ומתוך השמיעה של הקול המקראי, שבין היתר אגב בקריאה שלו של הקול המקראי, אני חוזר שנייה להומניזם העברי של בובר. בקריאה שלו של הקול המקראי הוא קורא את ההתנגדות המקראית בספר שופטים, בתחילת ספר שמואל, למלך. כן? המקרא מתנגד למלוכה, או יש בו קולות של התנגדות למלוכה. כן? שמואל, כשהעם מבקש משמואל מלך, שמואל אומר להם, אני אתן לכם את משפט המלך, והמלך ישיג כוח, והוא יטיל מיסים, ויגייס אנשים, והוא יעשה את זה באופן נרקיסיסטי, להעצים את עצמו, למרות שאתם חושבים שהוא יהיה כלי להגנתכם. כן? אם הריבון, פה שמואל עומד על הבעיה הגדולה של הריבונות, אם לריבון יהיה מספיק כוח להגן עליכם, גם יהיה לו מספיק כוח לאיים עליכם. ובובר רוצה להחיות את האנרכיזם הדתי של ספר שופטים, שבהם אין מלך בישראל, שיש בו מלכות שמיים. מה זה מלכות שמיים? מלכות שמיים זה קיום וולונטרי של קהילות שלא ארגנו את היחד שלהם בצורה ממוסדת, היררכית של גיוס ומיסוי של המדינה. מין אוטופיה פוליטית מקראית שבובר רוצה להחיות. אגב, בובר מאוד קרוב בהקשר הזה לצורות השיתוף שתנועת העבודה העברית הראשונה מייצרת, והוא לא, בגלל שהוא לא אדם דוגמטי, הוא לא מרקסיסט, הוא רואה בהם התנסויות חיות, קונקרטיות, שקשובות למצב, אם זה המושב השיתופי או הקיבוץ, או כל מיני צורות התיישבות שבובר מתרשם מהם, חי במגע איתם, באיזשהו מובן הוא גם מקור השראה להם. וכל זה קשור במהלך הזה של מה שהוא קורא ההומניזם העברי. וההומניזם הזה יש לו עיגונים ושורשים במחשבה הדיאלוגית של בובר, ופה אם נרצה לב התרומה שלו כפילוסוף אקזיסטנציאלי וכהוגה יהודי. בובר בשלב יחסית מאוחר מפתח הגות דיאלוגית משלו, בהרבה מובנים גם בהשראת רוזנצוויג.
הוא אומר, האדם, יש לו שני אופני יחס בסיסיים. אחד זה האני הלז, והשני זה אני אתה. אני הלז הוא אופן יחס שבו האדם מתייחס אל האחר כאל משאב. הוא לומד אותו, הוא מכיר אותו, והוא שואל באיזה מובן הוא יוכל להיות אמצעי להשגת תכליותיי. אגב, זה יכול להיות כמובן הדדי, כל פעולה למשל, כל פעולת מסחר, היא שבו שני הצדדים מתייחסים אחד לשני כאל לז, כאל אחר, שהם לומדים אותו, שהם לומדים מה יש לו, מה הוא יכול לתת, מה אני יכול לתת לו, ביחסים של יחסים אינסטרומנטליים. לעומת זאת, יש באופני היחס האנושי, יש את האני אתה, שבו הזולת הוא לא אובייקט למימוש צרכיי, שאני לא מתייחס אליו כאל משהו שאני לומד אותו, אלא יש מפגש שיש לו מרכיבים קודם כל אתיים מובהקים, כי אני לוקח בחשבון את שיקוליו שלו, הוא פועל באופן אמפתי למענו, אבל זה מעבר לזה, אני רואה בו איזושהי קוליות, נבדלות ייחודית, שאני נמצא איתה באיזשהו מפגש ישיר, לא מתווך. אם ניקח דוגמה, כשרופא עומד ומטפל במחלה של אדם, או אפילו אם הוא עושה את זה באופן אמפתי, יש שלב שבו הוא כבר מפסיק לטפל במחלה, הוא מתחיל להתייחס אל החולה. זאת אומרת, וגם להתייחס אל החולה זה לא להתייחס אליו כאל חולה, שגם זה סוג של יחס אליו, אלא כאל אתה. אתה שיש לו, שהוא לא תחת איזשהו תיאור, אלא שהוא מפגש אותנטי עם קוליות שלמה של האדם אחר, של נוכח, שאתה עומד אל נוכח פניו, ושהוא פונה אליך כאדם, כאתה. ובובר רואה בהלכה, מצד אחד, בתפיסות ממסדיות, היררכיות של יחס, כמשהו שמעקר את האפשרות של מפגש אנושי ישיר וחי, של המפגש של האני אתה. ופה נכנסת המחשבה הדתית של בובר, המפגש עם האל ומושג ההתגלות. אנחנו צריכים להבין את זה לעומקו. יש פה זיקה מאוד עמוקה של בובר אל רוזנצוויג. כן? כשרוזנצוויג פותח את הספר הגדול שלו, כוכב הגאולה, הוא אומר לנו, בהתקפה על שיטות המחשבה הלא אקזיסטנציאליות, הוא אומר לנו, תחשבו תמיד על האינדיבידואל שעומד בפניך כאינדיבידואל. מדוע? בגלל שאנחנו יודעים ואנחנו פוגשים את האינדיבידואל גם שבעצמנו אל מול המוות. המוות הוא בעצם משהו שמחולל את האינדיבידואציה שלנו. זה קטע מאוד עמוק. הוא אומר לנו, תראו, כל הניסיונות הפילוסופיים לייצר שיטה, להתייחס אל האדם כחלק מסיסטמה, הם ניסיונות בעצם לעקר את הייחודיות של האדם, להתגבר להביא אותו אל ממדי הנצח בתוך שיטה. והמוות הוא בעצם האופן שבו אני מתנסה באובדן המאוד ספציפי של חיי קונקרטי. אגב, אדם כיצור לא אינדיבידואלי, הוא לא מת. הגנים שלו, אגב, יכולים לחיות לאורך דורי דורות. אפילו הגוף המטריאלי שלו נשמר בגלל שיש לנו חוק שימור החומר. מה שעובד זה הפרטי והאישי, הגעגועים שלי לאדם מסוים,
הרצון שלי לדעת מה יקרה לילדיי אחרי מותי, כל הדברים האלה, אינדיבידואציה. והאני ואתה היא גילוי של האופן של האינדיבידואציה של האדם שעומד מולי. היחס הדתי, וזה החלק האחרון של בובר, ופה אנחנו משלימים את תפיסת ההתגלות שלו. היחס הדתי, האל, הוא מעולם לא יהיה לז, בגלל שמעולם לא נוכל להכיל אותו תחת קטגוריה תיאור משותפת. זה המובן של הנשגבות שלו. כל ניסיון לתאר אותו במכלול של טענות תמיד ייכשל. אין לנו אפשרות בעצם לתאר אותו במונחים של קטגוריים וכו'. מה שיש לנו עם האלוהות זה מפגש חי, שבעוצמה שלו הוא מחולל איזושהי תמורה, איזושהי התכוונות אחרת לגמרי בחיינו, ולכן שם האל, המובהק ביותר, אנחנו חוזרים לרגעים שדיברנו עליהם במחשבת המקרא. אומר בובר, שם האל, השם של האל, שפונה לאדם בקריאה, הוא אהיה אשר אהיה, י' ה' ו' ה'. אהיה אשר אהיה זה אותו גורם שאינו נתפס בקטגוריה, שבעצם במובן מסוים אי אפשר להכיל עליו שם, קטגוריה, תיאור. הוא איזה מין הוויה תאורה מתהווה. וההתגלות אצל בובר, זה מהמצלול של השמיעה שלו את המקרא, היא לא מסירה של תכנים מסוימים, של הוראות מסוימות, אלא היא מפגש עם אתה נצחי, עם ישות, עם הוויה שיכולה להיות רק האתה. ושהאדם משיג אותה כשהוא נענה לה, כשהוא נפתח לה. ובעצם התגלות אינה אלא פנייה. זה כל עניינה, כן? אברהם, שהאל פונה לאדם בשמו, והוא נענה ואומר, הנני. ומכוח הפנייה הזאת הוא נשלח. ולכן בובר, אם נרצה אנרכיסט דתי, כמי ששולל את ההלכה, רוצה לשמר את היסוד החי של המגע ההתגלותי הזה עם האדם, כי ברגע שאתה מקבע אותו במצוות מאוד מסוימות, באורח חיים מאוד מסוים, הוא נהפך מאני אתה לאני הלז. יש לנו פה עמדה של הוגה אקזיסטנציאלי, שאם אנחנו שואלים במונחים של, אם אנחנו חוזרים לראשית הדיון שלנו במחשבה היהודית המודרנית, אמרנו שבאופן רחב מאוד, במחשבה היהודית המודרנית, היא צריכה להתמודד עם תופעה של חילון, היא צריכה להתמודד עם התופעה של ההיסטוריציזם, היא צריכה להתמודד עם התופעה של הלאומיות היהודית, של הלאומיות היהודית המתחדשת. בובר מתמודד עם שלוש התופעות האלה בדרכו שלו. קודם כל, הוא לא חושב על הדת במונחים של אוסף אמירות מטאפיזיות על המציאות. הוא לא מברר את מושגי היסוד של הדת, אלא בהקשרם של התנסות הקיום האנושית. וכשאתה שואל אותו על שאלות של היסטוריציזם, על השאלות של ביקורת המקרא, הוא מעניין מאוד היחס שלו אל המקרא כמרכיב היחיד בכל הספרות הקנונית היהודית. שעוצמתו הוא בפנייה שלו אל מצב האדם. במובן הזה הוא איזשהו קול ההיסטורי, על-היסטורי, שצריך להתפרש ברגע נתון, בהקשר היסטורי מסוים שאדם צריך להיענות לו. יש לו, כמו שראינו גם, תפיסה מאוד מעניינת של הלאומיות היהודית.
ואצלו הלאומיות היהודית במונחים של ההומניזם העברי שלו, שהוא חובק את התנועה הלאומית היהודית בפירוש שלו, יש לה שליחות מוסרית. העם שבחר להיות נבחר, בלשונו של בובר את מושג הבחירה, יש לו שליחות מוסרית, לא איך שהרמן כהן תיאר אותה, כהיות בגולה ומפיץ את רעיון המונותאיזם האתי, לא. יש לו שליחות מוסרית בניסיון שלו לחיות חיי עם מלאים, שהם בבחינת אור, אם נרצה, אור לגויים, בזה שהם מתגברים על הפיתויים, על יצר הרע הלאומני, ושמייצרים ניסיון חיים מתמשך של צדק ואחווה, ששואב את ייחודו מהקול המקראי הבסיסי. זאת תמונת עולם של אדם שמשלב שני יסודות מחשבה שלו, הומניזם עברי ופילוסופיה דיאולוגית, בתוך מה שנקרא הזרם האקזיסטנציאלי הרחב של המחשבה המודרנית. ומכאן אנחנו נצטרך דרך בובר, דרך שיחה של הרמן כהן, דרך המחשבה של רוזנצוויג. אגב, רוזנצוויג, להבדיל מבובר, מתנגד לציונות, מתנגד ללאומיות היהודית המודרנית. במובן הזה הוא דומה יותר להרמן כהן. הוא רואה בקיום היהודי המסוים, יציאה, הוא מקדש את היציאה מן ההיסטוריה. הוא אומר שהעם היהודי כעם, מה שמייחד אותו זה היכולת לחיות את ההווה בנצח, את הנצח בהווה. הכוונה היא, יש לנו פה עם שהוא משוחרר מהתלות בארץ, שהוא משוחרר מהתלות בשפה, יש לו ארץ קודש, שפת קודש. הנצח שלו מושג לא על ידי מוסדות פוליטיים, אלא על ידי קשרי דם משפחתיים וקהילתיים, שמעגל השנה שלו הוא א-היסטורי ונצחי, והוא מממש את אפשרות הנצח בהווה. הוא רואה בציונות איזה מין חזרה, איזה שיבה אל הזמני שאותו הוא שולל. כך שהשיחה הזאת של בובר, רוזנצוויג, הרמן כהן, פותחת פתח שאותו אנחנו נמשיך ונחדד בשיעורים הבאים, של יחס מצד אחד למרכיבים מאוד מורכבים של הפילוסופיה המודרנית, ומצד שני יחס אל הלאומיות היהודית המתחדשת.